What the fuck? Cosa che dolo? No, no. Itai! Non se la sono di chef! וואלה, תראו את האנרגיה שלו! בואו, הוא פותח פה כאילו עפיפון הדבר הזה. אחי, זה כמו שרימפס עם כנפיים. איתי, תן לו שרימפס! לא יודע, פחדן. אבל למה עלה איתי לצד השני? תיזהרו, רגע, אל תיגע, אל תיגע, אל תיגע. אל תיגע. יש לי דסטור ממש יפה. תקשיבו טוב. תקשיבו טוב. אם הוא נושך אתכם, אתם כנראה הופכים לאש. הוא נראה קצת כמו... לא, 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 איתי, תביא כלום ותתפוס אותם, אתה פרייר. שים אותם בקופסק ותשחרר אותם למישהו בבית. נראה קצת כמו גמר כמו גדול. תיגע לו בכנף אם יש לך ביצים. דור, תיגע לו בכנף. ג'ו, ג'ו. אופסיק. אוקיי. אז שמת אותו לאור, איתי. טוב, חברים. עכשיו הוא ימשיך. איתי, תעזר לו ככה, תעזר לו ככה. ביטו לא, אל תגע בו סוס רגע אל תעשה לו את זה ככה עכשיו אוכל את כולנו בואו, זה מפחיד זה האצבע שלי זה האש רגע תלטף אותו, דור, תלטף אותם תן לו קצת אהבה, יצורים רוצים אהבה הוא נעלם, הוא נעלם קצת איזה רגע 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 איזה רג